טוב, אז מה קורה לכולם? הגעתם לערוץ של רומו. טוב, אז אני הבטחתי... אוי, רגע. עוד קניות. סתמי. טוב, אז אחותי הצטרפה. ואנחנו, כמו שהבטחתי לכם, שהיינו בחנות, אז קניתי כמה דברים של בית ספר, ועכשיו אנחנו נעשים מזה עול קניות. הדבק. יש פה דבק. שביקשתי. רגע. הנה. הצלחתי. טוב, אז יש פה דבק. אוקיי, דבק. יש פה מחברות חשבון. יש פה המון. ויש פה עיפרון וחודים. זה חשבון, זה של חשבון. הזה והאמצעי הזה, ירוק כזה. אתם רואים? כזה. זה כל הצבעים. זה בצבע סגול גם לי קנתה את זה. זה הכל, זה 0.5 והיא קנתה גם דבק. רק דבק אחד, אבל כן, גם אני צריכה דבק אחד. ואת כל מה שהיא קנתה, כאן חוץ מהדבק, גם אני קנתי. טוב, אז אני ביקשתי מאמא שלי המון פעמים. סוף סוף זה קרה. מה זה? כמה חודים. זה הפעם ראשונה שלי בדבר הזה. כמה חודים. הדר עבודות? כן, זאתי. טוב, מי שלא יודע, גם להדר יש ערוץ. מה קוראים לערוץ שלך? דר זן פלוס 3 אחיות. טוב, לערוץ של הדר קוראים הדר רוזן, ויש לה ערוץ שהוא פלוס, הערוץ שלה הוא פלוס 3 אחיות, וזה אני, אחותי, מה? יש בזה כבר חוד. אמא! טוב, אז בקיצור, אז יש לה זה, ואני גם משתתפת בו, זה אחותי הקטנה, שקוראים לה אלמוג, אני ואחותי הגדולה, הדר. אני מתכננת לעשות שידור חי, כי יש לי אפשרות כזאת, ואני ממש ממש שמחה שאתם באמת העליתם לי את המנויים ואת הלייקים, כי כאילו שאתם נתתם לי את המנויים והלייקים, זה פשוט אני לא יודעת אם זה בגלל שביקשתי ביום הולדת שלי, או שהסרטונים שלי מעניינים. אתם יכולים להגיב למטה, ולהגיב למטה אם אני אעשה שידור חי בפארק, או איפה שבא לכם. עכשיו זה בחירה שלכם, סרטון הבא. טוב, אז ביי יוש!